מאמינים בזה, וזה נשמע הזוי, כי אני עושה את זה בערך כל יום עם בתי ספר ועם הרבה מקומות שהייתי צריכה לעשות איזשהו תהליך אימוני. שחלק מזה אני אדריך אתכם היום, שאתם חלקים שתעבדו עם זה. למה אני מספרת לכם את זה? כי א', למילים יש כוח אדיר, יש כוח לבנות וכוח להרוס. והמצגות שאתם תראו הן מצגות שאתם תתחברו אליהן גם מהמקום האישי שלכם, אתם מהבית שלכם, וגם מה שאתם הולכים להביא הלאה עם הילדים שתעבדו איתם. זה נכון לכולם, לא רק לילדים, גם למבוגרים, גם בתקשורת הבין-אישית שלנו עם בני אדם, בכל מקום. אז אני אתחיל לראות לכם את המצגת ואני אסביר לכם בהמשך. ושלעורר אצלנו מוטיבציה, אנחנו צריכים לחשוב על איך אנחנו רואים את עצמנו בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים. אתם מסוגלים לחשוב איך אתם תהיו בעוד 5 שנים? לדמיין. האמת היא שלכולנו קשה לדמיין איך אנחנו נראה בעוד 5 שנים, אבל אם תתאמצו, אפילו לא עכשיו, בבית, תחשבו, תתחילו לרשום, לאט הדברים יצאו. תגידו לעצמכם איך אני רוצה לראות עוד 5 שנים, מה אני רוצה, לאן אני רוצה להגיע, מה אני אוהב, להתחבר לנשמה שלנו, לאנרגיות שלנו, ולא למה שאחרים מצפים מאיתנו. להתחבר למה שאנחנו באמת רוצים, למה שאנחנו אוהבים. אני אראה לכם רשימת ערכים, שזה דבר שאני אעשה את זה איתכם, ואתם תעשו את זה עם הילדים. אפשר לעשות את זה בכל הגילאים. ואחרי שאני אראה לכם את הערכים, אני אחבר אתכם לחזון, אני אחבר אתכם לחלום, לתמונה הגדולה, כי שם אפשר לעורר מוטיבציה. שם אפשר לחבר כל בן אדם, ממש לחבר אותו לאנרגיות שלנו, לתשוקה שלו, לעשות דברים ולתת לפעולה מיידית. ואז התוצאות הן מדהימות. דבר ראשון, עם הילדים, בכלל עם כולם, תמיד תסתכלו, יש כאן טבלה של חוזקות וחולשות. אני רוצה להתמקד היום רק בחוזקות כמובן. אפשר לעשות גם עבודה עם החולשות, אבל זה לא להיום. תחשבו על כל ילד, אני לא יודעת כמה יש לכם הזדמנות לגעת בכל ילד, ממש לחשוב על כל ילד, מה החוזקות? מה החוזקות שלו? כי לכל בן אדם יש חוזקות. תוציאו 20 חוזקות. זה קשה להוציא 20 חוזקות, אבל אפשר. זה אפשרי. ותעשו ממש רשימה, תנהלו רשימה, ממש. הוא אינטליגנטי, הוא מצייר טוב, היא מוכשרת בספורט, היא יודעת, יש לה חוש הומור מצוין. תחשבו, תרשמו את זה ממש שזה יהיה מול העיניים. ותחשבו איך אתם רוצים למנף כל ילד בחוזקות שלו, ולראות מהיום והלאה מה יש בו ולא את מה שאין בו. לא את ההתנהגויות השליליות, אלא את ההתנהגויות החיוביות. לראות מה יש ולא את מה אין. יש כאן רשימת ערכים. אתם רואים שם בסוף את הרשימה הזאת? כן? אוקיי. אני רוצה עכשיו שתסתכלו ממש על כל הערכים האלה ותבחרו 3 ערכים שהם הכי חשובים לכם. זאת אומרת שבלעדיהם אתם תהיו מתוסכלים, תהיו ממורמרים בחיים, תהיו לא מאושרים. 3 ערכים שהם הכי חשובים. יכול להיות שתמצאו פה גם 10 וגם 20. קחו את 3 האלה שעליהם לא תוותרו ויהי מה. כן, עכשיו. רגע. כדאי לחוות את החשמל. הרשימה הזאת אתם מראים גם לילדים. רגע, את שולחת אותנו? אני אשלח לכם, אבל אני רוצה רק שתחוו את זה, כי אני רוצה ממש להדריך אתכם מה אתם רוצים לעשות עם זה. כולם רשמו? עכשיו לערך הראשון, ככה תעשו עם הערך השני והשלישי. עם הערך הראשון, למשל, הערך נתינה. אוקיי, כבוד, אחלה. דרך אגב, אם כולכם הייתם בוחרים את אותו ערך, כל אחד היה רואה את זה בצורה אחרת, המשמעות שכל אחד נותן לכל ערך זה משהו אחר לגמרי. תחשבו על אותו ערך, מה זה, איך זה בא לידי ביטוי פיזית? זאת אומרת, לא במילים, כי אנחנו יודעים מה זה כבוד, אוקיי? אני עכשיו סתם מתמקדת, נותנת לכם דוגמה לערך כבוד. תחשבו איזה פעולה ממחישה מביאה את הכבוד לידי ביטוי. תודה. איך זה אצל כל אחד? מה? לא שמעת? איך כל אחד, זאת אומרת,
בשביל להביא את זה לידי ביטוי? תן להם דוגמה כאן. למשל, כבוד, חשוב לי שילדים לא יתחצפו אליי ויכבדו אותי. אבל איך זה בא לידי ביטוי? שאני רוצה שכל פעם יגידו לי, אמא, תודה, אני מעריכה את מה שאת עושה בשבילי. שיבואו ויתנו לי חיבוק, נשיקה. אחרי שכתבתם את זה, תבדקו עם עצמכם ותהיו כנים עם עצמכם כמה הערך הזה באמת בא לידי ביטוי ביום-יום אצלכם. עכשיו, זה יכול להיות בקטן, לא במשהו גדול. כמה הערך הזה באמת בא לידי ביטוי. כי אני מדגישה את זה, כי הרבה פעמים אנחנו דורכים על הערך הזה, ונותנים לחברים שלנו לדרוך לנו על הערך הזה, נותנים להורים שלנו, נותנים לסביבה שלנו לדרוך על הערך הזה. תבדקו עם עצמכם, לא כמה אתם רואים כמה זה חשוב לכם, כי זה ברור שזה במקום הראשון, אלא כמה זה באמת בא לידי ביטוי. עכשיו אני אתן לכם סתם דוגמה. היו אצלי זוג הורים שהערך הראשון שלהם היה אהבה. אז שאלתי את האמא, תגידי מה זה בשבילך אהבה? איך זה בא לידי ביטוי? היא אומרת לי, מה זה, תשמעי, זה נתינה, זה חיבוקים, זה נשיקות, זה להכין לכולם ארוחות ולעשות הכל בשבילם, להפוך את העולם בשבילם. אחלה. מה זה בשבילך אהבה? אז הוא אומר, תשמעי, בהיגיון זה ברור שיש לתת ואכפתיות. אבל זה בשבילי שאשתי כל בוקר מכינה לי ארוחת בוקר, סלט וחביתה, אחד ליד השני. עכשיו זה שלא לגמרי, אין פה בסדר או לא בסדר, זה שלא לגמרי וזה אמיתי, אמיתי. כל אחד רואה את זה אחרת. עכשיו אמרתי לו, תשמע, מה אתה עושה במצב שאשתך באותו יום לא יכולה, יצאה יותר מוקדם לעבודה, או התעוררה יותר מאוחר, או חולה, או לא משנה, לא קרה לך מצב שהיא לא הכינה? ואז הוא אמר, כן, אז מה קורה במצב כזה? אז הוא אומר, תשמעי, זה זלזול מצידי. בהיגיון אני יודע שזה לא זלזול, אבל בהרגשה היא מזלזלת בי. עכשיו זה לגמרי שלו, וזה אמיתי. עכשיו תחשבו מה זוג כזה עושה. בגלל זה אני אומרת, תסתכלו על השלושה הערכים הכי חשובים שלכם, ותראו עד כמה זה בא לידי ביטוי ביום-יום, אם זה בא לידי ביטוי, אחלה. אבל ברוב המקרים זה לא בא לידי ביטוי, ושם יש לנו תקיעות. שם אם אתם שואלים את הילדים, מבקשים מהם לעשות את אותו הדבר ולבחור 5 ערכים, כי להם יותר קשה להחליט על מה לבטל יותר, עשו את אותו הדבר. ואת זה, מה? 5 להגיד להם, לבקש מהם 5, לשאול אותם, קודם כל שיבחרו את 5, אחר כך לשאול אותם מה זה בשבילם כל ערך. ממש שירשמו את זה, מה זה כל ערך. ועל כל אחד גם איפה... עד כמה, מ-1 עד 10, עד כמה זה בא לידי ביטוי. עכשיו זה מתחבר אוטומטית לחזון שלנו. תבדקו עם עצמכם מה החלום האמיתי שלכם. למה אתם בעצם פה? מה החזון שלכם? תחשבו, הרי ההורים שלכם לא דחפו אתכם לפה, נכון? זה בא ממשהו פנימי, אמיתי, עמוק. זה לא מקרי שאתם פה, נכון? נכון. זה מתחבר לערכים שלכם. אם זה לא מתחבר לערכים שלכם, החזון שלכם כנראה זה לא החזון שחשבתם. בגלל זה הערכים זה הדבר הכי חזק ולעורר בנו מוטיבציה לעשייה ולהגיע לתוצאות. זה המצפן שלנו. זה המצפן שלנו שאנחנו קמים בבוקר וזה מה שאנחנו רואים מול העיניים, זה החלום שלנו. מה זאת אומרת איך? ברגע שאנחנו רואים, תראו, אני אתן לכם דוגמה קלאסית. סליחה? מה היא אמרה? היא שאלה איך. עכשיו אני אראה לכם איך. אתן לכם דוגמה. למשל, הרצל. הרצל הוא חלם, באמת, בהתחלה דמיין איך נראה, איך הוא רצה בעצם לבנות את מדינת ישראל, שתהיה כאן מדינת ישראל. עכשיו, הוא שיתף את כל האנשים שהוא שמח עליהם, אנשים שסובבים אותו, והם צחקו עליו, נתנו לו את כל ההוכחות שבעולם למה זה לא יכול להיות, לא תהיה כאן מדינת ישראל, זה לא הגיוני. והם צחקו עליו, ובאיזשהו מקום אפילו רחמו עליו. אבל הוא המשיך ודמיין את זה בכל הכוח. הוא ידע לפרטי פרטים מה הוא רוצה שיהיה. הוא ידע בדיוק איך מדינת ישראל תהיה. הוא עד כדי כך הפך את זה לפיזי. הוא כתב ספר מדויק
איך מדינת ישראל